שוב ערב טוב לכם, 7:31 כאן בערוץ כנסת. אנחנו מוסרים לכם את מה שעושה עכשיו כותרות. בדקות האחרונות ראש הממשלה בנימין נתניהו יכנס מסיבת עיתונאים. אני מניח שזו תהיה הצהרה, אולי גם יינתנו כמה שאלות, אבל בכל אופן, 8:30, זו השעה, זה בטח יתעכב. השאלה על מה? הערכות הן שזה קצת קורונה, אבל בעיקר פוליטיקה, כי יותר מ-30 שעות נותרו לליכוד ולכחול לבן למצוא פתרון למשבר הפוליטי שעלול להוביל אותנו לסבב רביעי של בחירות. אנחנו רוצים להתעדכן עכשיו במה שצפוי לנו בשעות שנותרו ובתרחישים השונים, ותחילה פונים אליך כתבנו נדב אלימלך. שלום נדב. ערב טוב עידן, כן, ממש בעוד שעה בדיוק, בשעה 8:30, יכנס נתניהו במשרד ראש הממשלה מסיבת עיתונאים. הסיבה הרשמית לכך היא קורונה, כל עניין נושא הנסיעות לאומן. ראש הממשלה נתניהו יוצא בדקות האחרונות מפגישה עם דרעי, ליצמן, על הנושא הזה של הנסיעות לאומן, אבל הוא התעסק גם בפוליטיקה. צריך לומר, כמו שאמרת, יממה לפני פיזור הכנסת ה-23, פיזור האפשרי אם הצעת החוק לא תעבור, וכחצי שעה לפני כינוסה של ועדת הכספים, בשעה 21:00 תתכנס ועדת הכספים בראשות חבר הכנסת פינדרוס מיהדות התורה, שהדיון הזה בוועדה נדחה, צריך לומר, מהצהריים לבקשת יושב ראש הכנסת יריב לוין, וגם זה שמנהל בחלק מהזמן את המסע ומתן בין הליכוד לכחול לבן. ביקשו להעביר את זה לתשע, כי אתה יודע, במחשבה שאולי יגיעו להסכמות עד השעה הזו, פינדרוס אמר שבשעה 21:00 יתכנסו ויצביעו על הצעת החוק, גם אם כחול לבן והליכוד יגיעו להסכמות, וגם אם הם לא יגיעו להסכמות. אז יהיה מאוד מאוד מעניין לראות מה יקרה בתשע, האם באמת פינדרוס יעמוד במילה שלו, ונראה שהם לא יגיעו להסכמות, עדיין יצביעו. אז כאמור, בעוד שעה בדיוק, נתניהו ידבר על קורונה, אבל בעיקר, בעיקר מה שמעניין הערב הזה, זה מה שהוא ידבר בנושא הפוליטיקה. צריך לומר שגם בשעה הזו, עידן, מתקיימים מסע ומתן, בין הצדדים, בין כחול לבן לליכוד, ניסנקורן, הרכת שמהצד השני של ניסנקורן מכחול לבן, מהליכוד הרכת שי, ולמעשה המסע ומתן הזה עידן מתנהל בשיחת טלפון, לא בפגישה אפילו, ונכון לשעה הזו בה אנחנו מדברים, אין פריצת דרך, אין יותר מדי הסכמות, כן יש איזושהי, אתה יודע, ככה בערפל, אנחנו כתבים פוליטיים מנסים להבין, כן יש מדובר, אתה יודע, על הסכמות בנושא התקציב, עדיין מתקשים בכל עניין של בחירת פרקליט מדינה, אבל כן הצדדים כאמור נוטים להסכים על הפשרה הזו של צביקה אוזר. אז תראה, כמו שאמרת, בעצם יוצאת הבהרה בדקות האחרונות, שבעצם מאששת מה שחשבנו גם בשיחה שלי קודם עם אבי בניהו, קורונה והמצב הפוליטי. אני מעריך שדווקא נתניהו רצה את הבמה כדי לדבר על המצב הפוליטי, והקורונה היא מקום שבעתיות אתה יכול לזמן ולהתייחס לסוגיות הללו של הפרק. ומעניין מה הוא יגיד על הנסיעות לאומן, כי חל עליו איום של הרבה מאוד חסידים שאומרים שהם לא יצביעו לו אם הוא יסגור את הנסיעות. כן, עידן, אני מסכים איתך לגמרי, והדבר הזה ממש מזכיר לי את הגל הראשון של הקורונה, טרום הקמת ממשלת האחדות, ממשלת החירום. נתניהו מכנס מסיבות עיתונאים בנושא הקורונה ערב-ערב, והיה כמובן מתייחס ערב-ערב על הנושא הפוליטי, ואומר לכחול לבן להתגמש, אומר לכחול לבן להיכנס מתחת לאלונקה, אני מזכיר לך את המסיבות העיתונאים האלו, וזה בדיוק מה שהולך להיות הערב. הולך לדבר על קורונה ולהגיד לכחול לבן, אל תגררו אותנו לבחירות. כאמור, הצדדים מאשימים זה את זה, וכחול לבן אומרים שנתניהו הוא האיש שהולך לקחת את המדינה לבחירות, בליכוד אומרים שזה כחול לבן, שהם אלו ששמים מקלות בגלגלים, למרות המסע ומתן, למרות ההבנות, אתה יודע, הקלות שמגיעים אליהם הצדדים, ונדמה שאתה יודע, אחר הצהריים היום, שכן אנחנו הולכים למצב של פשרה, למצב של דחיית הבחירות לפחות בכשלושה חודשים, בנובמבר, דיברנו על תרחישים, אז או שהולכים לבחירות מחר בחצות הלילה, או שדוחים את הבחירות האלו בשלושה חודשים, עם תחנות יציאה נוספות, יהיה לנתניהו תחנת יציאה בנובמבר, ותהיה לנתניהו תחנת יציאה כנכון נראה גם במרץ. זאת אומרת, נתניהו מבחינתו הוא זה שיקבע מתי נוח לו ללכת לבחירות. נדב אלימלך, תודה. תודה, ערב טוב. חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד, שלום. עם עוזי דיין אנחנו רוצים לנסות ולהבין קצת יותר לעומק מה קורה כרגע
בליכוד רגע לקראת העניין הזה, שיבוא לידי הכרעה מחר. אגב, מחר יום של שידורים מיוחדים כאן אצלנו, משעות הבוקר, יובל יהיה איתכם, אבל בעיקר בשיא ההתרחשות, בין היתר גם מורן אזולאי וגם גלסנר ובלום, ועוד שורה של ידידים ומכרים ומכרות שיעבירו איתכם את השעות הללו עד שנדע מה קורה. אז נחזור ונאמר, 8:30, אולי מעט אחרי, ראש הממשלה, צריך גם לומר שראש הממשלה לא עשה מסיבת עיתונאים, מאז יום חמישי, את הכריז על השלום עם איחוד האמירויות. אז אולי התגעגענו קצת. שלום חבר הכנסת עוזי דיין, ליכוד. ערב טוב. ערב טוב. אז אני מתאר לעצמי שאתה לא יודע בדיוק מה יאמר ראש הממשלה ב8:30, אבל האם פחות או יותר אתה יכול להעריך, או שכן ציפור לחשה על אוזנך? אני יכול לקוות ולהאמין. אני חושב שלא צריך ללכת היום לבחירות. יש לנו זירה לעם שלנו, זה פותח יותר מדי חזיתות, אנחנו היום דרום אדום, צפון רגיש, קורונה, כלכלה, חברה, בריאות, פתיחת שנת לימודים, איראן, אתה רוצה שנמשיך את הרשימה? בקיצור, יש מלא מה לעשות. נכון שיש לנו פרטנר לא אחראי ומתחיל אפילו לריב על השלטון בתוכו. נכון שיש לנו אופוזיציה, אלוהים ישמור ממה שראיתי היום. ונכון שאנחנו לא מפחדים מבחירות, הליכודניקים לא מפחדים מבחירות. ואנחנו מפלגה דמוקרטית. אבל זה לא הזמן הנכון, ולכן אני מעריך שהאחריות שהאחריות תגבר, ואם לא יאלצו אותנו, אז אנחנו נמצא פתרון שבו אפשר להמשיך להתמודד עם מצב שהוא לא קל, אבל יש מי שיעשה אותו. טוב, הדיווחים מדברים על הצהרה בת 90 שניות, דקה וחצי, עם הקשר מדיני, אז נמתין ונראה, זה נהיה יותר מסקרן מרגע לרגע. נדמה לי שעל דבר אחד, אני רוצה לקוות שגם שמאל וגם ימין וגם בלתי מזדהים מסכימים שללכת לבחירות עכשיו זה, זה, זה לא רק העניין הכלכלי, זה גם, נדמה לי שכולנו מרותים. יש פה תשישות שלא לדבר על העניין הכלכלי. אני מתאים לב לדברים כאילו, למשל, ללכת היום לבחירות זה עוד אי ודאות. אז נכון שאנחנו לכל מכן לא פוחדים בחירות, אבל לגבי האנשים, לגבי הכלכלה, זה עוד אי-ודאות נוספת. תהיה גם בעיה גדולה שאתה, למשל, מתמודד עם הקורונה, ואתה צריך לפצות אנשים, להחזיק אנשים שמובטלים, מיד כל דבר ייראה כשוחד בחירות. בקיצור, לדעתי, זה לא הזמן, ואני מקווה שהאחריות תגבר בכל המקומות. כן. אני משוכנע שאנחנו לא רוצים את זה, אנחנו, אני מתכוון הליכוד, ולמרות הביקורת והדברים, ובאמת לא קל להרבה אנשים, יש על מי לסמוך במצב הזה, וזאת המפלגה הגדולה שיש לה צמרת טובה, שיש לה ראש ממשלה טוב, אחרי שגומרים את כל ההפגנות וכולי, מה האלטרנטיבה שלכם? ללכת לבחירות? מה האלטרנטיבה? כן, אז בעוד אנחנו מדברים, בוויינט מדווחים על פיצוץ במגעים בין כחול לבן לליכוד, אבל תרשה לי להעריך בזהירות שאולי ראש הממשלה דווקא לא יכריז על פיצוץ, אלא ינסה להושיט יד, כי המטרה, אם כבר נגזר עלינו ללכת לבחירות, לא להצטייר כאשמים, אם אתה ראש הממשלה, נגיד, לצורך העניין. תראה, אנחנו נמצאים כרגע עם מצב משונה כזה, כן, אני לא נמצא שם. כן. אני כרגע בא מרג'ר, מהצפון, הייתי היום בכפר הלאווי, רג'ר שהוא... כן, אתה בכלל מסתובב בצפון, נכון? אני זוכר גם בקריית שמונה לא מזמן, ו... בקריית שמונה, והקפקתי גם להיות בדרום. אני מבין את האנשים, אני מכיר את האנשים, הציבור הישראלי לא רוצה את זה, ואני חושב שעד כמה שנצליח להימנע מבחירות, כן איתו. תגיד, מה אפרופו השטח הליכודי שאתה פוגש? כי ראינו היום, בן כספית פרסם מתוך קבוצה של ליכודניקים, קטי שיטרית כתבה להם שם, השטח כועס עלינו. ואתה גם מתרשם שיש בקרב פעילי ליכוד אנשים שאומרים, חבר'ה, תעצרו? לא, אני מתרשם אבל שאנשים הם מודאגים, הם מודאגים, קודם כל בצדק, זאת אומרת, ומדובר פה באיזושהי חזית כזאת שאף פעם לא חוו אותה, כן?
אנחנו לא עושים את הכל מושלם, ולאנשים יש אי-ודאות, אי-ודאות לגבי שנת הלימודים, אי-ודאות לקראת החגים, וזה קשה, זה לא קל לאנשים, והם יודעים שזה לא איזה פתרון קונץ פלא משמיים. אבל בסופו של דבר, ואני מדבר הרבה עם אנשים, אני לא חושב שיש אלטרנטיבה אחרת היום, בוודאי שהאלטרנטיבה היא לא ללכת לבחירות, למרות שכפי שאמרתי, אך לא חושבים. עוזי דיין, זה נכון לומר שהוויכוח הוא כבר לא על התקציב, למרות שזה הדבר הכי דחוף, אלא על המינויים, הליכוד, ואולי אתה, בתור מי שמחזיק במדיניות של הליכוד, כלפי מערכת המשפט, תקן אותי אם אני טועה, היית רוצה שתהיה לכם יותר השפעה, על מי מתמנה ואיך, בטח בפרקליטות וביועמשיות? כן, אני חושב שוודאי יש פה בין השאר גם אי אמון במערכת המשפטית, אבל אנחנו לא מתכוונים לשפוך את התינוק עם מי האמבטיה, אנחנו אחראים גם בעניין הזה, ואני חושב שהיום זה כבר סוגיה שצריכה להיסגר בינינו לבין כחול לבן, ואני חושב שכחול לבן צריכים בתקופה הזאת פחות להיות, נקרא לזה, תאבי שלטון, ובטח לא להתחיל לבקר. לא, אבל אולי נתניהו תאב הקלות משפטיות אם הוא רוצה למנות. אתה מבין? זה גם שיקול. אני מסתכל בזה בדבר יותר פשוט. אנחנו אמרנו, יש משפט, יהיה משפט, נחכה לתוצאות שלו. הניסיון כבר לקבוע עכשיו על ידי הפגנות או בדרכים אחרות, מה היו תוצאות המשפט או... לא צריך לחכות תוצאות המשפט, אנחנו כבר יודעים אותו, זה דבר שאנחנו לא מסכימים ולא ניתן שהוא יהיה. אבל בינתיים צריך לזכור שמישהו צריך להיות אחראי על האחריות, ואחראי על האחריות הוא ראש הממשלה, הוא עושה את זה בצורה הטובה ביותר מבין כל המועמדים, וכולם, כולל האופוזיציה דרך אגב, okay. תפקידם לעזור בזה. זה שאומרים אופוזיציה תפקידה להפיל את השלטון, אופוזיציה אולי תפקידה לאורך זמן בנקודת ראותה להחליף את השלטון, אבל אופוזיציה היום צריכה גם היא לחשוב מה טוב לעם שלו. עוזי דיין, אתה אולי בין אלה שלחצו על ראש הממשלה לא הולכת לבחירות גם מן העובדה שאתה מקום 36 ברשימה, וייתכן שלפי הסקרים יהיה מאוד קשה להשיג את המספר הזה. זה מאתגר מאוד, אה? זה לא משפיע עליי בכלל, כי... זה לא החשבון שאני עושה, בקיצור, כפי שאתה שומע. אם זה היה משפיע על זה, אז אני הייתי אומר, צריך מיד ללכת לפריימריז, כי אז הייתי רץ במחוז, וקומע יותר טוב. אסור שאלה יהיו החשבונות היום. היום החשבונות הם מה טוב לעם ישראל, לארץ ישראל, וכל השאר יחכה. תודה רבה, חבר הכנסת עוזי דיין, אלוף במילואים, תודה. ועכשיו לענייני הקורונה, אליך הפרופסור שוקי שמר, שוקי שמר לשעבר מנכ״ל משרד הבריאות, והיום בהרבה מאוד כובעים, בין היתר נכון אתה גם בקבינט הזה שארגן גמזו? חוג כן, הידידים? כן, בהחלט. תראה, אני חייב להגיד לך, יכול להיות שהמצב התייצב, אבל לפחות ההתרשמות שלי שמצרים את צעדיו. כלומר, זה לא מה שהוא היה רוצה שיקרה, גם אתה חושב? לא, אני חושב שהוא בדרך הנכונה, ובואו נחכה מחר לישיבת הקבינט הקורונה, שלערכתי יאמץ את רוב ההמלצות שלו, ונצא לדרך חדשה. תראה את הסיפור עם אומן, למשל, שאומר ליצמן שצריך להתפטר גם זו על המכתב שהוא שלח, כשהוא בסך הכל רוצה את בריאותם של האנשים. ונדמה שגם מזה כבר חלק מהחסידים הצליחו לא להסתנן, כי נכנסו כניסה, אתה יודע. אז איך אתה רואה את הסוגיה הזאת? אני מוטרד מאוד מהסיפור הזה. אני חושב שהוא בעייתי, ופרופסור גמזו צודק, כשהוא מנסה בכל דרך למנוע את הנסיעה הזאת. תראו, אנחנו נמצאים במצב חירום, לא בשגרת קורונה. אנחנו נמצאים במצב לא פשוט. זה מצב שהולך להיות איתנו, לא לידינו, לא לצידנו, עוד כשנה וחצי, שנתיים. ואם אנחנו לא נצליח לעצור את העלייה בתחלואה, אנחנו יכולים להגיע למחוזות מאוד מאוד לא טובים. ואנחנו חייבים לעשות הכל כדי למנוע התקהלויות, בין אם הם התקהלויות מקומיות, חתונות ש... היום, ברגע הזה, יש עשרות חתונות במדינת ישראל. זה דבר שאני לא יכול להבין אותו. ויש התקהלויות במועדונים.
ופשוט כאילו לא קורה שום דבר. מדינה שנמצאת במצב חירום, כאילו איפה האכיפה? איפה אנחנו עוצרים את אותם מצבים ואירועים שגורמים לזה שהתחלואה לא יורדת? והדבר הכי גרוע שיכול להיות לנו, שזה יוביל אותנו לסגר. כי סגר זה לא אסטרטגיה, סגר לא יוביל אותנו לשום מקום. אחרי סגר, גם אם נצליח להוריד את התחלואה, יבוא היום שהוא אחרי הסגר, ואז שוב תעלה. אז רגע, אז למה סגר כללי ולא נקודתי, למשל? לא, בהחלט כן. זאת ההמלצה של פרופסור גמזו, שאני מקווה שמחר יתאושר בקבינט, שיש יישובים וערים אדומים וירוקים וכתומים וצהובים, וצריך לטפל, לטפל במובן החיובי, לסייע, לא רק לעצור ולהגביל, לאותם יישובים, כמו שלמשל שעשו בירקה, ששם... ואני חושב שהצבא, וטוב שפיקוד העורף נמצא איתנו היום, והצבא צריך להיות במלוא כוחו החיובי, כדי לסייע לאותם אזורים, שבהם יש תחלואה שהיא גוברת והולכת. אנחנו גם כושלים בהסברה, ואני מקווה שגם פיקוד העורף ייכנס. אני הייתי רוצה לראות באולפנים אנשי צבא שמוסמכים, שיסבירו לציבור בדיוק מה שצריך לעשות. אין דרך אחרת. בלי שאנחנו... ניקח כמדינה את עצמנו בידיים. וזה גם, גם שלטונות המדינה וגם גופי המדינה והרגולציה וראשי הערים וקופות החולים ופיקוד העורף והמשטרה וכמובן האזרחים, אנחנו יכולים להיות במצב שהוא בהחלט לא טוב וזה מטריד. כן. תגיד, אני מסתכל על זה ואני מנסה לחשוב, אתה מדבר על אכיפה, היו מסעות הסברה, אז מה, אף אחד בציר הזה שבין המשטרה, הפקחים עירוניים לבין הציבור, אף אחד לא באמת עושה את העבודה שלו? תראה, שיש עשרות ואולי מאות התקהלויות כל ערב. אני לא בטוח שיש יכולת, אני לא בקיא בזה, לא נמצא שם, לאכוף, אבל אני חושב שאם יכניסו גם את גופי הצבא, וגם יהיו כנסות, בבריטניה החליטו לפני כיומיים שלושה, שיהיה כנס של 10,000 לירות סטרלינג, למקום שבו תהיה התקהלות שהיא לא מאושרת. אין דרך אחרת, אין דרך אחרת. אנחנו רואים בכל העולם המערבי שחשבנו שכאילו הם התגברו על המגפה הזאת, כל אלה שירדה שם התחלואה, צרפת וספרד ואיטליה ובריטניה וגרמניה, אנחנו רואים היום שגם שם התחלואה גוברת, אבל הם לא עושים סגרים כלליים, הם מטפלים בצורה נקודתית כדי למנוע התקהלויות. והיום... הדבר המרכזי, אני חושב שהציבור בכללותו הפנים את נושא המסכות במרחב הציבורי, הוא לא מקיים את זה בהתקהלויות משפחתיות, מעורבות, שמחות ודברים כיוצא בזה. יש איזו אשליה של תחושת ביטחון, אבל זה לא ככה. יש בעיה שאני חושב שיש הרגשה שטוב, צריך לשים מסכה, אבל זה לא שייך לנו. והמחלה הזאת היא קשה, והציבור צריך להבין שהמחלה... פוגעת במישהו, שזה יכול להיות מישהו מאיתנו, חס חלילה בלי משפחתנו, זה דבר שהוא פשוט, שאפשר היה למנוע אותו. כל מי שלא רוצה להידבק במחלה הזאת, יכול לא להידבק. זה בדיוק שם זה לא המשחק, אלא שם הכותרת של הבעיה. כל מי שלא רוצה לחלות, כל מי שלא רוצה להידבק, אם הוא יקיים את הכללים הבסיסיים, של, גם שאנחנו מכירים את זה, וזה לא מנטרה, של המסכה והריחוק, והיגנה, אבל גם להימנע מהתקהלויות, כי ההתקהלויות זה אבי כל החטאת. כן. טוב, אני מודה לך, נקווה לטוב. תודה רבה, פרופסור בן שמן. אני אופטימי, כמו שאתם מכירים אותי ברעיון. כן, וגם אחוז הבדיקות החיוביות יורד בהדרגה, אמנם לאט, אבל יורד. כן, אבל שוב, ההתקהלויות והחגים שבאים... זו הסכנה. ‫-מתחילים וצריכים שאנחנו, שלא יהיה לנו פתאום... עלייה מעריכית שיכולה ליצור מצב בהחלט חברתי, כלכלי וגם רפואי בלתי נסבל. תודה רבה לך. יושב ראש אסותא, לא אמרתי קודם, אני אומר עכשיו, זה גם מופיע כאן על הכיתוב, אז אל דאגה. פרופסור שמר, תודה. הני, טוב, תראה, מסיבת עיתונאים, בעוד 40 דקות. בינתיים מדווחים אנחנו על פיצוץ. רגע, תן לי להתמקם, שיראו אותנו טוב. להתמקם, תתמקם. אבל יש לנו דיווח שזה לא על ועדת הכספים, יש... ידיעות סותרות מגיעות אלינו ברגעים אלו. כן, אז... יש מצב שהוא ידבר על מה שאתה הרגע ממש דיברת. על הקורונה? על הקורונה, כן. אז זהו, אז יצא עברה שאומרת שיהיה קורונה,
ויהיה הקשר מדיני, ואז בסוף, אולי, אני מפרש את זה, אולי קריאה לפיוס, הרי למה שהוא יצא הרע שמכריז שהוא לוקח את כולם לבחירות, נכון? זה לא משתלם. לא נעים לי להגיד, גם אם תצא קריאה לפיוס, הוא יצא הרע שלוקח את כולנו לבחירות, ראש הממשלה המכהן, הוא צריך לעמוד בהסכמים שהוא חתם, ו... well, לפחות למיטב הבנתי הוא לא עומד בהסכמים שהוא חתם, אבל אתה יודע, בוא נדבר קצת על הקורונה, שמעתי שפרופסור גמזו שלח מכתב לנשיא אוקראינה, ואמר לו, תקשיב, אל תכניס את האנשים, יש בלגן, אנחנו קצת זה. אני מבין שאולי יש מצב שבנימין נתניהו יכריז שהם שולחים מכתב לאיזו ישות קצת יותר בחירה ממנו, ויבקשו שידחו את החגים קצת, ואז כאילו כל הסיפור קצת יירגע. מה, אצלנו זה לא כמו באסלאם שקובעים כל פעם, נכון? כן. כל שנה הם מודיעים. לפי הסייקל השונה אצלנו, כן. תשמע, אבל בינינו, תכלס, תראה, אני באמת לא יודע מה רוצים. אני שומע את מה שאתה, ממש בדיווח ברגעים אלו, שזה דיווח לדעתי משמח. זה לא רע. אני שומע את פרופסור פרידמן אצלנו במשכן לילה אומר, תקשיבו חבר'ה, צריך קצת להירגע, צריך להוריד את הפאזה, לא לעשות סגרים על ערים שלמות, לא לתאג אוכלוסיות. ובנוסף, אני גם יודע שגם אתה בטח יודע שוועדת הכספים תתכנס היום חזרה ב9 כדי להצביע על מה שיקרה, אולי אם יקבלו את ההצעה של חבר הכנסת האוזר. נראה מה יש לראש הממשלה להגיד. אני חושב שהוא מחזיק את הקלפים צמוד לחזה. תכף אני חוזר אליך לקראת סיום, מצפה לנו משהו בתוכנית, אבל קודם מצטרפת לנו חברת הכנסת הילה שי וזן מכחול לבן. שלום. שלום עידן, ערב טוב. ערב טוב, נו, אולי את יודעת משהו יותר מאיתנו. 8:30 נתניהו מכנס מסיבת עיתונאים. אנחנו שומעים שיש פיצוץ במגעים. בין כחול לבן לבין הליכוד. בכחול לבן יש מי שאומר שאין מגע, שבעצם הליכוד מפר כל חלקה טובה בהסכם הקואליציוני. מה את יודעת? קודם כל זה לא יש אומר. זה דבר שהוא ברור וחשוב שהמאזינים יבינו את זה. בסופו של יום, אנחנו לא ביקשנו דבר מהליכוד פרט לקיים את אותו הסכם שנחתם לפני שלושה חודשים. אגב, גם אנחנו, בדברים שיהיו פחות נוחים לנו, כמו הקמת את אותה ועדת בדיקה, אמרנו, התחייבנו, ולכן נקים אותה. גם אם זה פחות נוח לנו. לצערי, הליכוד, מתוך שיקוליו שלו, שכנראה חותר לבחירות ורוצה בבחירות, אז מוצא שאתה יודע, תירוצים כאלו ואחרים, פעם זה התקציב, פעם זה הוועדת בדיקה, כל מיני תירוצים כדי להביא לבחירות. באשר למה שקורה הערב, כמוני כמוך, סליחה, אני כחברת ועדת כספים, אני אוטוטו יוצאת, קפצתי ככה שעה להיות עם הילדים, חוזרת לכנסת, לוועדת כספים. אני אגיד לך, אני עדיין שומרת על אופטימיות, שאיכשהו באמת הליכוד יתעשתו ויעשו מה שאפשר כדי באמת למנוע את הבחירות הרביעיות, שזה נשמע לי באמת טירוף מוחלט. השאלה, כשאנחנו הולכים לוועדת כספים ב9 כשאין הסכמות, מה הסיכויים ש... יהיו בסוף הסכמות, זאת אומרת, איך יקרה יש מאין הזה? אני לא בטוחה שזה יש מאין, בסך הכל היו מגעים באמת לאורך כל היום, ובחמש שעות האחרונות, יכול להיות שזה עניין באמת של כיפופי ידיים של רגע אחרון, אני לא יודעת לומר, אני לא אומר משהו שאני לא עומדת מאחוריו, אני רק אומר זה פתיר, הכל עניין של החלטה, כמו שציינתי בסופו של דבר, אין חדש תחת השמש, אנחנו מוכנים לכל דבר שהיינו מוכנים לו קודם, ושהליכוד חתם עליו, שראש הממשלה חתם עליו. אנחנו מצפים שגם הליכוד וגם ראש הממשלה יעמדו מאחורי כל אותם דברים שהם חתמו עליו, ולא שום דבר חדש, לא בשם הקורונה, לא בשם שום דבר אחר, לעמוד במה שחתמו עליו. זה הכל. תראי, אם מסתמכים על הסקרים בהשוואה לרשימה הקיימת, את כנראה לא תהיי בכנסת הבאה, זה משהו מטריד אותך ביחס לבחירות? לא, אתה יודע, אני מרגישה שזה כל כך 100,000 רגל מעלינו, באמת. אני אישית הולכת כל יום לכנסת, מגיעה, כאילו זה יומי האחרון, עובדת, יש לי 6 ועדות, מקורונה, כלכלה, כספים וועדות אחרות, ועושה כל מה שאפשר. ואם אחרי כל זה באמת יגררו על עם ישראל בחירות, זה הרבה יותר גדול ממני או ממך, אני חושב שזה הזוי בכלל, הזוי שהאופציה הזו על השולחן, התוצאות עבור כמעט 1,000,000 מובטלים ו-9 מיליון אזרחים, כל כך הרסניות, קטונתי אני מלהכניס את עצמי לכל מארג הקשרים הזה. את יודעת, בסוף אנחנו מנסים להבין האם באמת כחול לבן משחקת עכשיו משחק פוליטי קשוח הרבה יותר, או אם משחק נשמע לך הוזלה של העניין, אז אני אגיד, עומדים ביתר סט על עמדותיכם, יש כאן משהו שלא ראינו אולי בעבר. אתה מבין בסופו של דבר שכחול לבן ועומד בראשה, ראש הממשלה החליפי בני גנץ, באמת,
שילה מחיר גדול וכבד, פוליטי, אישי, ציבורי, עבור אותה החלטה, אבל הוא עשה את זה באמת מתוך אחריות, והוא הבין שגם אם נלך לעוד בחירות, דבר לא ישתנה במפה, ועל כן הוא קיבל את ההחלטה הזאת להיכנס לתוך ממשלת האחדות, לא בחפץ לב, אבל מתוך באמת שיקול דעת, ועם זאת יש עקרונות שאנחנו הבטחנו לבחורנו, כמו עמידה ושמירה על שלטון החוק ועל שומרי החוק, שלא משנה מה, אנחנו נשאר ונשמור עליהם, ויש קווים אדומים, אלה הקווים אדומים שלנו, זה מה שהציבור מצפה מאיתנו, וגם אתה מבין יותר מזה, אתה מבין שברגע שאנחנו נגיד, בסדר, אז רק סעיף פה, רק סעיף שם, זה לא ייגמר. בסופו של דבר, שתי מפלגות גדולות חתמו על הסכם, מתוך ידיעה באמת מה המשמעויות, בלי שאף אחד יכריח אותם, ואנחנו מצפים משתי המפלגות, כחול לבן והליכוד, לעמוד בהסכם הקואליציוני, ולחסוך למדינת ישראל את הטירוף הענק הזה שנקרא בחירות רביעיות. תודה רבה לך, חברת הכנסת הילה שי וזן. תודה. תודה לך, עידן. שמע, אני, אתה לא מאמין, ג'ארד קושנר אומר עכשיו ב-CNN שההסכם בין ישראל לאמירויות מקרב את מכירת ה-F-35. שים לב טוב. הלם. מה פתאום וכאלה? הלם נרשם בבלפור. עכשיו נכון, זה לא היה בהסכם, נכון, יכול להיות שנתניהו לא הסכים לזה, אבל זה על השולחן, זה על השולחן, והאמריקאים מתים למכור. תשמע, איך טראמפ אומר? Who cares? Who cares? Fake news, fake news. אצל טראמפ כמו טראמפ, תקשיב, תראה. ברגע שהתחילו לצאת הידיעות, חיכיתי למקור מוסמך שייתן את זה מהאמירויות. ברגע שזה יצא מרשת העיתונות המרכזית של האמירויות, היה ברור שפה כבר אין משחק, כי זה, אתה יודע, זה לא כמו אצלנו, אני אומר או אתה אומר, זה שם אומר הביג בוס. שליט, ודאי. והביג בוס, מי שיגיד משהו לא לעניין, יום למחרת פתאום הוא נעלם במרחבי החול האגדיים. אבל זה עדיין ברור לנו שה-F-35 מגיעים. ג'ארד קושנר אומר את זה, אני חושב שבנימין נתניהו יצטרך לתת הרבה סברים ביום חתימת ההסכם, וכשההסכם יפורסם, כי יש עוד כמה דיבורים, אתה יודע, הסוכנות המרכזית של האמירויות גם אמרה שלא יהיה סיפוח. בעוד שראש הממשלה אמר, לא, אנחנו רק דוחים את הסיפוח. אני לא יודע מה יקרה. יותר מעניין היום בתשע בערב, שמעתי בדיוק את הרעיון המצוין שכרגע ניהלת, ואני לא מבין מה, אתה יודע, כאילו כחול לבן משחקים אותה תמימים, כולם תוקפים את אוחנה, המשטרה משתוללת, אבל מי שמרשה למשטרה להשתולל, זה כחול לבן. כולם תוקפים את נתניהו, השותפים שלו היום בקואליציה, זה כחול לבן. אבל שזה מה כחול הם יכולים לעשות, תראה, ניסנקורן שם עומד על הרגליים האחוריות, מצליח למנוע את מה הם יכולים עוד לעשות. איך אומרים? ללכת לניסו גואטה, לעצור אותו? כן. לעצור את כל מה שקורה בתוך ההפגנות האלו, להגיד לממשלה הזאת, להגיד לנתניהו, זה הקו האדום שלנו, עוד פעם אחת חריגה מזה, לא תהיה ממשלה, או לחלופין, אני מזכיר לך, יש אופציות אחרות לממשלה, okay. שאפשר לנצל אותן, רק שכולם יושבים כאילו, אני לא יודע, כיפאון מוחלט, 1, 2, 3 דג מלוח, תזוזו. תתחילו לדבר על הדברים. אני לא רוצה לגנוב לך פשוט. תשמע, אנחנו נדבר על פוליטיקה, מה אני זה? לא חשבנו על זה, אבל בגלל כל העניינים, אז אמרנו קצת נדבר על פוליטיקה. אנחנו נדבר קצת על פוליטיקה, אחרי זה אנחנו נדבר, בית המשפט בירושלים פה החליט לשמוע עדויות של אמהות מילדי תימן, מזרח והבלקן החטופים, אנחנו נדבר איתן. נעבור כמובן, ראש הממשלה יכבד אותנו בנוכחותו, תודה רבה מר נתניהו, אנחנו לא נקבל לשאול אותו שאלות וחבל. ויהיה פה שמח. אומרים שזה דקה וחצי, אז זה גם לא יגזול לך יותר מדי זמן. כולי תקווה. כן, ככה אומרים. תודה, אני. תודה רבה לך. זהו, זה כאן, אנחנו מסיימים. מחר ב7:30 יובל קרני עם בוקר טוב כנסת, רצועת הבוקר עם הציוצים, והיום במשכן והכל, אתם פה בכלל. אז כן, הכל מ7:30 מחר. אני חוזר בשלישי בבוקר, להתראות, ערב טוב.